מועז דף ק"א אנחנו מתחילים קצת לפני אמצע העמוד חבריה בשם רבי אלעזר מודים חכמים לרבי אליעזר במשקה שרוח מעיקרו שהוא טהור למדנו למעלה שהם נחלקו האם הפסוק שכתוב אשר ישתה בא למעט שאר משקיעים ולומר רק שבעה משקיעים מכשירים לקבל טומא, ככה חכמים דרשו. אבל רב לזו דרש, אשר ישתה פרט למשקה שרוח. אז הם מודים לו במשקה שרוח מעיקרו שהוא טהור. כל מה שהם חלקו עליו זה רק במשקה שהיה בהתחלה ראוי לאדם, ואף על פי שהוא נשרח אחר כך הוא לא יוצא מידי זה שהוא מכשיר לקבל טומא. שאותו גמרא ועוד תנינן המוהל היוצא מהם המוהל היוצא מהזיתים מולו לא הוא שרוח מעיקרו רבי אליעזר מתאר כי הוא משקה שרוח וחכמים מטמים אתה רואה שגם בשרוח מעיקרו הם מטמים רבי אליה בשם רב לוזו מודה רב לוזו לחכמים במי ים הגדול שאפילו אין שרוחים כי הם מלוכים הם לא רואים לשתייה. התורה קרא אותם מים שכתוב בפסוק ולמקווה המים קרא ימים רבי יעקב ארזבדי בשם רבבו, מודה רבי אליעזר לחכמים. רבי אליעזר שסובר שמשקה שרוח, מעיקרו הוא טהור, והוא לא מכשיר, מודה להם. במי טרדים ובמי שלקות, שלמרות שזה שרוח, בכל אופן שהן מכשירים, כך מפרש הרב, שהם כן יכשירו לקבל טומא. שאר המפרשים מפרשים הפוך. לא מנעו חכמים שבעה משקים כמו מוני פתומי בסמים. אומרת הגמרא רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי אם יאמר לך אדם שמונה משקים הם הוא פתאום ימצא עוד איזה משקה אמור לו יש לנו הוכחה שאתה לא צודק למה? הרי טל הוא מים מין אחד אל? הם הם מאוד דומים אחד לשני ובכל אופן מנו אותם חכמים שניים אילו הא ולא מכורן, אם היה להם עוד אחד להחשיב אותו כמשקה לא מנוני הם לא היו מונים את המים והטל בנפרד אלא היו עושים אותם כאחד ומוסיפים את ההוא כשביעי סימן אם פיצלו את המים והטל לשניים, סימן שהשבעה משקיעים הם בדווקא בלי שום תוספת. הלכה ג' אומרת המשנה, אין עושים תמרים דבש. תמרים של תרומה, אתה לא יכול לעשות אותם דבש. למה? כי זה נחשב שאתה מפסיד את התרומו, ולא תפוחים יין ולא סדבניות חומץ. ושאר כל הפירות האלה משנים אותם מבריאתם, בתרומה או מייסר סרשני, אלא זיתים וענבים בלבד. רק זיתים וענבים הם עומדים ליין ושמן. אין סופגין ארבעים משום עורלה אלא על היוצא מן הזיתים ומן הענבים. אבל מי שיאכל דבש תמרים של עורלה לא ילקה. ואין מביאים ביקורין משקים אלא היוצא מן הזיתים ומן הענבים בלבד. הכוונה כאן אפילו שזה כבר בא ליד של הכהן. כמו שאמרנו שאין עושים תמרים דבש. ואינו מטמא משום משקה אלא היוצא מן הזיתים ומן הענבים. כל זה כרבי יהושע שהוא אמר שרק זיתים וענבים נחשבים משקה. ואין מקריבים על גבי המזבח אלה היוצא מן הזיתים ומן הענבים. וקצי תאנים וגרוגרות והקלסים והחרובים של תרומה אסורים לזרים כי גם עליהם יש שם אוכל. בגמרא נראה כי דבוק בהם אוכל. רבילה בשם רב לא זור, כן מה שאמרנו במשנה שלא מביאים ביקורים משקים. אלא היוצא מן הזיתים ומן הענבים. בוודאי מדובר פה אפילו שבא ליד כהן, כמו בריישה, כמו שדיברת על תרומה. ועל זה אמרנו, חוץ מזיתים וענבים, זאת אומרת שמותר לכהן לעשות את הביקורים שלו משכים. אבל להביא ביקורים של יין זה אסור. כי הוא צריך להביא את הענבים ואת הזיתים מעצמם. הרב מצטט משנה בחלה שכתוב שמה יוסף הכהן הביא ביקורים יין ושמן ולא קיבלו ממנו. אז שואלת הגמרא, עוד פעם, אני אקרא את הגמרא, רבי אלה בשם רב לא זור, כן המתניתה, יוצא מהמשנה אין מבין ביקורין משקין, אלא יוצא מן הזיתים ומן העלבים, ואפילו מי שזכו בהם בעלים. אבל להביא אותם כביקורים אסור. שואלת הנראה ואותני, באברייתא כתוב דרך ביקורין משקה להביאן. דרך ביקורין משקה, להביאן מניין שיביא, היינו יין ושמן, תלמוד לומר לא תביא, לשון הפסוק כתוב, מראשית כל פרי עדמה אשר תביא מארצך, התביא מרבה להביא גם משקים. זה סותר את המשנה שלנו, מחלק מחלקת הגמרא, תמן קטן, משעה ראשונה על מנתקן. כן. אם הוא לקט את הענבים ואת הזיתים בשביל לעשות מהם משקה, הוא יכול להביא מהם ביקורים יין ושמן. ורמחה ושלא לקטן משעה ראשונה על מנת כן במקרה כזה אסור להביא מהם יין ושמן. עד כאן דף ק"א.